יום נעים ליד הנהר. ציפורים עפות מעל האיים הקטנים. הבונה מכרסם ענפים. יש לו פרווה חומה, נעימה, ושיניים גדולות וחזקות. הבונה בונה ובונה. הוא לוקח ענפים ובונה מהם סכר שיעצור את המים, כדי שיוכל להגיע לאיש שממולו. באיש שממולו גרה בונה. גם היא כל היום בונה ובונה. גם היא בונה סכר במים. יום עובר, לילה בא. הבונים עובדים קשה. מתקדמים ומתקדמים. השמש עולה ונפגשים. הולכים ביחד הביתה. ימים עוברים, עונות מתחלפות. קר בחוץ, בבית נעים. מתחממים ביחד. אביב בא, לבלוב ופריחה. לבונים יש משפחה. 3 גורים קטנים, חמודים, משתוללים כל היום. שנה עוברת, ועוד שנה. הבונים גדלים. הבונה הקטן רוצה לצאת אל העולם הגדול. הוא מגיע למים. צעד אחד, ועוד צעד, וחוצה את הסכר לאי חדש. גם לו יש שיניים גדולות וחזקות. הוא מכרסם ענפים. הבונה בונה ובונה. בונה סכר משלו. סכר חדש. וממולו בונה. בונה ובונה. סכר משלה. ונפגשים. ונשיקה. ובית. וביחד. מתחממים ביחד. ואביב ומשפחה. וגדל וגדל.